הגילוי של המנהרות, מנהרות הטרור של חיזבאללה בגבול הצפון, הדבר הזה הוא חלק ממאמץ לא רק צבאי לחסום את איום המנהרות, אלא גם מאבק הסברתי, דיפלומטי וכלכלי כדי להטיל סנקציות מוגברות על חיזבאללה, להעביר דזיגנציה של חיזבאללה על כל חלקיו כארגון טרור, לעבור את זה מדינה-מדינה, וכמובן גם להגביר את הסנקציות של איראן שעומדת מאחורי, על איראן, שעומדת מאחורי הגוף הזה, כמו גם מאחורי הניסיונות הדומים של החמאס. הדברים הללו יבואו לידי ביטוי במועצת הביטחון בימים הקרובים, אבל זה הרבה מעבר לכך, צריך לעבוד מדינה-מדינה, משרד חוץ, משרד חוץ, ממשלה-ממשלה, ולהגיד להם, תתייצבו כאן נגד חיזבאללה. חיזבאללה זה ארגון טרור, חיזבאללה הפר את הריבונות שלנו בצורה גסה, חיזבאללה מפר את 1701, החלטת מועצת הביטחון, ואתם צריכים לפעול, זה הזמן שלכם לפעול. זה גם הזמן שלכם, שגרים לפעול, להפעיל את האנשים האלה במסע הזה, זה מסע לא של רגע אחד, זה לא זבנג וגמרנו, זה מאמץ תמידי, כמו שאנחנו עושים מול איראן, וזה נושא תוצאות, כך צריך לעשות עכשיו מול השלוחות של איראן, בראשם חיזבאללה. זו המשימה הכי חשובה. אני חושב שחשוב להבין שהמפה הדיפלומטית שלנו משתנה בצורה דרמטית בגלל היתרונות המודיעיניים שישראל נותנת, למשל על דאעש אף אחד לא נותן כמו שאנחנו נותנים, אנחנו מונעים למשל מפעילה של מטוסים. המטוס הזה עמד להיות מפוצץ על ידי דאעש, אנחנו הודענו את זה לאוסטרלים והם מנעו את זה, אנחנו מנענו עשרות פיגועים ברחבי העולם, קטסטרופים, קטסטרופליים, לא קטנים, עשרות פיגועים קטסטרופליים, ואף אחד לא, אין לו מודיעין כמו שיש לנו, בכל האומות צריכות את זה. אז השילוב של היכולת הטכנולוגית שתיארתי והיכולת המודיעינית הביטחונית שאני רק נוגע בה במרופא, חלק מכם עוסקים בה, הדבר הזה נותן לנו את המפה הזאת, תראה בבקשה את המפה, וזה משתנה. קודם כל, למשל, יש לנו, חשוב להגיד, יש לנו, ופה אני כן מדרג ואני מסתכן, אני רוצה להגיד לכם מהם קווי התעופה החשובים ביותר שיש למדינת ישראל. אוקיי, קו התעופה החשוב ביותר שיש למדינת ישראל, הכל חשוב, כל התיירים מבורכים, כולם יבואו, הקשר, הכל. קו התעופה החשוב ביותר שיש למדינת ישראל זה מתל אביב לסן פרנסיסקו. זה קו התעופה הראשון. לא חשוב כמה טיסות אנחנו מוסיפים, אין מספיק. זה לא תיירים, זה יזמים, יזמות וטכנולוגיה, נאמבר וואן. קו התעופה השני החשוב ביותר הוא תל אביב, בייג'ין, תל אביב, ערים אחרות בסין, אוקיי? זה השוק הכי גדול שנפתח. אנחנו מנסים להגיע לשוק Free Trade Agreement, אם נגיע. פתחנו כאן שווקים. יש שתי דרכים להגדיל כלכלה, או מוצרים חדשים או שווקים חדשים. אנחנו עובדים על שני הדברים. זה מייצר מוצרים חדשים, זה מייצר שווקים חדשים. קו התעופה השלישי הכי חשוב בעולם הוא, מבחינה הזאת שאני מתאר, הוא לאן? הלו, רייט, דוס פואן. הודו, כן? הודו. עכשיו, לכן אנחנו עבדנו קשה. אתה רוצה להראות בבקשה מה קורה עם הקו הזה? כן, זהו. אנחנו טסים באר אינדיה יום-יום, ישראלים, מעל ערב הסעודית, תכף ניגע בזה, אוקיי? בקרוב נטוס למומבאי, לא לדלי, ותל אביב-מומבאי זה פחות שעות מתל אביב-לונדון. מעצמה השנייה, ענקית. אוקיי? אני דיברתי כשהייתי באומן, הסולטן קבוס אישר לי מיד שאל על יכול לטוס מעל אומן, ולכן נשאר רק החתיכה הקטנה הזאת, תחזור. לא, תחזור למפה. אז אנחנו צריכים רק לארגן שאל על יוכל לטוס מעל זה, וזהו, פתחנו את השווקים. הבנתי. אוקיי, עכשיו קו תעופה הרביעי הכי חשוב. טוב, תחזור למפה העולמית.
לחזור? דרום אמריקה, ברזיל. טוב, כרגע אנחנו יכולים לטוס מעל מצרים, אנחנו יכולים לטוס מעל צ'אד, זה כבר נקבע, וככל הנראה אנחנו יכולים גם לטוס מעל הפינה הזאת של סודן, ולכן אנחנו יכולים לטוס ישר לברזיל, לחסוך איזה שעתיים, לא רע. זה פותח עוד שווקים ענקים, זה 250 מיליארד בן אדם, ופה זה 1.25 מיליארד, ופה זה פחות אבל יותר.